אמיר אבו סנינה אומר כי ההחלטה לבנות שכונה יהודית חדשה בעיר היא מתקפה על חברון. הוא הוסיף כי יפעל ככל יכולתו כדי למנוע את הקמת השכונה. ואנחנו פותחים עם הפצצה הפוליטית. נפתלי בנט, שר ביטחון. רואים החלטה של שר הביטחון נפתלי בנט, שינוי מדיניות, עצירה מוחלטת של שחרור גופות מחבלים. שר הביטחון נפתלי בנט הורה היום לקדם בניית שכונה יהודית חדשה בחברון, ותכפיל את מספר התושבים היהודים בעיר. שר נפתלי בנט מודיע שדין טיל שלא פגע כטיל שפגע מי שיורה חוטף.